סדרה חדשה והיא רווקה ופשוט כאילו יש לה ילדים, לא יודעת, לא יודע, פשוט יש לה ילדים. אז עוד לא יודעת איך הולכת רע, אני אחשוב וכנראה בחלק 2 כבר יהיה לי תשובה. אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אוקיי, אני רעבה, אמא. את לא מעדיפה אולי שקודם כל יהיה בבריאה? קושי, אני אשים שולחן ותאכלו שם שוקו. אוקיי, בסדר, שוקו גם. או שפשוט נלך לחדר. פשוט כאילו נלך למטבח. אני רעבה, בא לי לאכול, ואני מדברת איתכם על אוכל. אמא, אפשר עוד מעט לדבר בריכה, אני וזוהר רוצים לשחק. אוקיי. ודרך אגב, בסדרה הקודמת לא היו קוראים שום, ועכשיו קוראים לו זוהר, ולה קוראים... לא ידעו. לה יקראו אגם ולה יקראו יונית לוי. ברצינות, אני לא צוחקת. לה יקראו יונית לוי. סתם לא. בואו אני אכין לכם. איזה טעם אתה רוצה? אני רוצה טעם וני. קרמיל. אני רוצה פיסטוק. אתה מאהוב על איזה פיסטוק? את זכית. אני יודעת. אני באמת אוהבת פיסטוק, לא צוחקת איתכם. אוקיי, יאללה. למרות שהקרמל יותר מושקע. נתחיל. כך. למה הם כל כך נמוכים רגע? בוא נסדר. אני יודעת שזה יהיה יותר מדי. מה? אוקיי. רגע. בוא נקרב קצת. תודה רבה. זה אחד הטעימים, נכון? אני אקח את השוקולד. מה אני אכין לכם? בוא ננסה. בחיים ניסיתי, אבל בא לי לנסות לשים בפנים תות. מה? רגע. נשים בתנור. מה יקרה? בוא נשים. בינתיים זה יהיה בתנור. ומה הם יכולים? בוא נכין. אוקיי. תראו מה הכנתי לכם. גם אני אוכלת אתכם. אוקיי. מי שתופס תופס. רגע, איפה זה? אני זוכר. וואי, זה טעים. למה אני שותה הכל? כי אני ממש אוהבת פיסטוק. טוב, הנה. הם מאוד טעימים, מאוד מאוד מאוד. כן, מאוד. בוא נראה מה זה עושה. יש פה דברים שאני לא יודעת. אומייגאד. תקחו לכם מיץ. קולה. ליבן לימונדה. מוגזת. אבל מוגזת. אוקיי, יאללה. שתו אותה באמצע שאתם כאילו במשחק שרציתם במקום הבריכה. לפעמים
יש אזעקה אז תלכו לממ"ד. אוקיי. שזה במכונת כביסה. חוץ מזה יש לכם פה מכונת שתייה אדמית. אתם לא חייבים לשתות את זה. בוא נשתה מים. תסיימי את זה כבר. טוב. טוב. תביאו לי את הכוסות. תראו מה עושים איתם. זה פשוט מבין, אני חשבתי שצריך למצוא את הכל. סורי על מה שאני עושה. כן, אני עצלנית מדי, אין לי כוח. תשתה את זה בינתיים ותהיה לה בדרך. כאילו היא בבריכה עכשיו. יאללה, אני קודם. אוקיי. יופה, יופה, יופה. זה ממש כיף. הופה, לא פנה, לא פנה. וואו, וואו, וואו. לא נפסלתי, גיים אובר. טועים. פעם, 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 פיו, פיו. וואי, זה ממש טוב. כי... מאוד אפילו. יו, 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 יו. אני כולי. זה חמנה. סתם, לא באמת. יו, יו. נפסלתי. אוף, לא, זה עכשיו התור שלי. לא, זה עכשיו התור שלי. שלי. לא רוצה לשחק איתך. מצפנת. לכי לפני שנזרוק עליך את הכובע. תן לקחת שתייה. לא רוצה, אחי השמנה. סרטי. סרטי. מכוער. אני אקח עוד אחד בשביל לגרות אותך. אתה אחרה ממה שאתה עושה. לא נותן לי לשחק. לכי מכוערת השמנה. ביי ביי. אני שמעתי אתכם. כן, והבנו את זה. אתה חוצפן מאוד. לך לחדר. אזעקה, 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 אזעקה. ביי. תיזהר לך וידאו. הכל טוב. אזעקה, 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 אזעקה. איזה איתי זה? תכופפו. תכופפו. מהר. אני לא יודעת אם שומעים את הרואים. זה בומים האלה. אני ממש מפחדת. אני רוצה ללכת להביא את פונץ'. אבל איפה פונץ'? זו הבעיה שאני לא יודעת. פה, אופסי. מה יש לי? הנה, הנה. פונץ'. סתם לא קוראים פונץ'. סתם עכשיו שם. עשיתי שם. מה זה נדלק. תרקי, זה שואב. אוקיי. בוא ניתן לפונץ'. אתה רוצה? 200. גמרתי. הביתה. טוב. אז יאללה. נגמר הדקה. הייתי מאוד גיבור. חוץ מהקטע חייבורים. כן, זה כולם יודעים.
תראה. אני הולכת לסלון. תראי ערוץ של ילדים, לא חדשות. טוב. למה אתם רואים חדשות? שאמרתי לא. הנה אנחנו מעבירים. זה גם חדשות. זה בסדר? כן. יופי. ממש תגיד. תהיה פה. אני שומעת אותך. אני שומעת אותך. אתכם. מה אכפת לי? טוב, אתם רוצים. אוקיי. יונית לוי, נשימות. יקראו נויה. נויה נשימות. רגע. אוקיי, אני מוכנה. שם עוד לא. אני עולה. אוקיי. אתם שמעתם את זה? נתקעתי במעלית. אוי לא, יש פרוץ בבית. טופי בוא, אני כל כך חונק. אני נתקעתי במעלית, תהיו בשקט. אוקיי. מה לעשות, תבואו להתחבות. תהיו בשקט, הוא נכנס, אוקיי? בואו נלך. דמיינו עכשיו לא רואים אותם בתוך המכונת כביסה. אני שומע אתכם. שמעתי משהו במעלית. רגע. עזוב אותי, בבקשה, עזוב אותי. מה יש לך? תעזבו אותי, אתה פורץ. נכון. ואני אהרוג אותך. רק לפני כן, נחטוף אותך. בבקשה. פולטים. ילדים יהיה בסדר. הילדים שלך ימותו פה לבד, אני לא צריך אותם. זה נראה טעים. כמו חומס. בכל אופן, אני אתן כוס עלייך. תרים ידיים למעלה ובואי איתי. לא, בבקשה.